מה זה? רגע, רגע, רגע. לא, לא, זה, זה לטוב אותך. מי אתה? אני השכן מלמעלה, התפוצץ לי איזה צינור. מה אתה עושה? אני עושה איזה מעקף. רגע. פה היה הפיצוץ של ביוף הראשי של השפדן שגרם להצפה בים ולזיהום הים וגם להצפה ברחוב עזה. בגובה של איזה מטר, מטר ומשהו היה, ואני בדיוק לא הייתי בבית, הילדים היו בבית, דרך המרפסת הם נבילו, לא הבינו מה קורה. זה הציף את כל הכניסות לבניינים, למקלטים, זה היה קטסטרופה שם, משהו לא יאומן מה שהיה שם. בזמן שהתפוצץ הצינור ברחוב עזה, המים והביוב זרמו לים וזיימו את הים בכל אזור תל אביב ויפו וגם הגיע עד הרצליה. הצינור שעובר עכשיו מבסה בשדות ירושלים ועד ראשון למי התיאור מונעים את זיהום הים, כל הלכלוך ואת כל הזוהמה. פתאום אם תקעו לנו את הצינור הזה, יש אנשים בפתח של הבתים של פה בסמטאות סמוך לרחוב עזה, אנשים פותחו את הדלתות בבוקר, ראו את הצינור מול הפנים. זה משהו זוועתי, זה דבר ש... שבלי, שזה לא מתחשב באנשים, באוכלוסייה. שלום, את מתגוררת בסביבה? יש לי חנות כאן, חנות פרחים. מה אתה יודע על הצינור החדש שהוקם ברחוב דור ירושלים? הצינור, א', זה מפגע בטיחותי, לדעתי. דבר שני, זה מחייר נורא. זה מפריע לי. אני גר בדיוק בשדרה. אנחנו פח זבל של יפו. אם היה בתל אביב, אף אחד לא היה שם רבע צינור. אבל ביפו, בגלל שתושבים חלשים פה, מרשים לעצמם לשים פה צינור, לשים פה ביוב, סוגרים רחובות, סוגרים כבישים. כל הצמתים שם, אם תשים לב כל האורך, הכל סגור שם, אין קנייה שמאלה, אין קנייה ימינה. אתה רוצה לבוא לחנות, צריך לנסוע עד קונו הנוגה בשביל להסתובב. מה דעתך על הצינור? לא מפריע לי. מבחינת אסתטיות, מבחינת יופי, פשוט זה נראה כמו איזשהו מפעל, אין הגדרה, זה ממש לפי דעתי גועל נפש. בקטע של עסקים, כל העסקים בעצם נפגעים מזה, פני שלא רואים אותנו, כמו שאתה רואה. מי שנמצא בצד השני לא רואה בכלל שיש פה חנות פרחים. לא יכולים להסתכל, לא יכולים לראות, יש פה המון בלגן שנוצר עקב זה. אנחנו לא ידענו כלום מהצינור הזה, באו פתאום בלילה, שמו לנו את הצינור הזה, גמרו לנו את העבודה, הרסו לנו את העסקים, ועכשיו אנחנו הולכים לתבוע את העירייה על עוגמת נפש וגם על ירידה בהכנסות. שאלה שמטרידה את כל תושבי יפו. מה מטרת הצינור ברחוב שדרות ירושלים? הצינור הוא לטובת אנשים ולטובת המערכת, מניעת זיהום הים. למזלנו הצינור קרס בזמנו במקום שהוא יחסית היה לא מיושב, והנזק היה מאוד מאוד מוגבל. הוא יכול לקרוס בכל מקום אחר ביפו, והנזק יכול להיות הרבה יותר גרוע. כלומר, הדחיפות והצורך לבצע את זה הוא חשוב. והפתרון כדי ליצור את זה בצורה מיידית הוא בייפס עליון או מעקף עלי של הצינור, דבר שמקובל בהרבה מדינות באירופה, בברלין, מי שנוסע רואה הרבה צינורות באוויר שמוליכים גם ביוב, גם מים, גם ניקוז, גם הרבה מאוד דברים. זה הטכנולוגיה החלשה היום. מזרחית לשדרות ירושלים עוברים שני צינורות גדולים של איגוד ערים דן לביוב, שהם צינורות סניקה שאוספים את כל הביוב של למעשה כמעט גוש דן, ומזרימים אותו בלחץ אל עבר מתקני הטיפול בשפחים בראשון לציון. יש משאבות בבסה, ושני הצינורות האלה מזרימים את הביוב של כל האזור אל מתקן הטיפול. לפני כשנה וחצי קרס צינור אחד וגרם נזק לאזור שבו הוא פרץ, באזור חוב עזה. תושבים נפגעו בבתים, למזלנו לא הייתה פגיעה בנפש. והיה תקופה ארוכה של זיהום ים, בגלל הקשל בצינור הזה, הביוב זרם לים למשך תקופה ארוכה עד שהצליחו לתקן את הצינור. בבדיקות שערך האיגוד ערים דן לביוב עלה שיש צורך לבצע עבודת החזקה במיידי בשני הצינורות המובילים האלה, ועכשיו הוא נכנס לעבודה על מנת לבצע את עבודת ההחזקה הזאת. הכוונה היא לבצע חיזוק של הצינורות מבפנים, כלומר לחזק את הצינורות על ידי התזת בטון בתוך הצינור. על מנת לעשות את זה צריך לייבש, להפסיק הזרמה של ביוב בצינור כשאתה עובד בו, ברחוב עזה. על מנת לייבש את אחד הצינורות צריך ליצור מקום אלטרנטיבי לזרימת הביוב, כי אי אפשר להפסיק את זרימת הביוב.
האלטרנטיבה הראשונה שהייתה לנו גם בעבר זה להזרים לים, לתת הזרמה לים של הביוב לתקופת העבודות. זה דבר שכמובן המשרד לאיכות הסביבה, איגוד ערים דן ועיריית תל אביב לא היו מוכנים לקבל בתקופה ארוכה של הזרמת ביוב לים. זה אומר פגיעה אנושה בחופי תל אביב, פגיעה אנושה בדייג, פגיעה אנושה במסעדות, ולכן האלטרנטיבה הזאת נפסלה מיד, ולכן היה צורך ליצור צינור חלופי, זמני, שיאפשר המשך ההזרמה של הביוב, בזמן שעושים את התיקון בתוך הצינורות. אז הצינור בשדרות ירושלים הוא צינור הבייפס, המעקף הזמני, כדי לאפשר את זרימת הביוב, בזמן תיקון הצינורות שנמצאים מתחת הקרקע. יכול להיות שהוא מועיל, אבל היה אפשרות אחרת להעביר אותו דרך הים, או דרך, התוכנית הייתה להעביר אותו או דרך הים או דרך הכביש המהיר. המעלות הייתה יותר גבוהה, אז החליטו להעביר את זה דרך שדרות ירושלים, למה אין כוח אדם פה, אלה אנשים כוח להתמודד עם זה, אז העבירו את זה דרך פה. אני חושבת שהיו יכולים למצוא סידור אחר או סיטואציה אחרת, אולי מתחת לאדמה להעביר את זה, אבל ממש לא מכער את העיר, לפי דעתי. מדוע לא יחפרו תעלות לשים את הצינור בתוכן? שתי סיבות לעניין הזה. אחת, בתוואי הקיים היום, בתוואי של הצינור, אין כמעט לחלוטין תוואי שבו אני יכול לקחת רחוב ביפו, אם ברוחב הרחובות הקיים היום, ולהיכנס בו עם שני צינורות גדולים ולבצע את העבודה הזאת. קודם כל מבחינת מקום, מבחינת הנדסה. דבר שני, גם לוח הזמנים. כדי לבצע עבודה מסדר גודל כזה של פתיחת רחוב ביפו והתמנת צינור בקוטר כזה, דבר שיצריך כמובן עבודות הנדסיות מורכבות, זה לוח זמנים ארוך. הן מבחינת התיאום ההנדסי של כל המערכות מתחת, והן מבחינת הביצוע. זה הרבה זמן לבצע. לכן גם לוחות הזמנים כדי לבצע באופן מיידי את התיקון, לא ניתן היה להמתין עוד שנים עד לאישור תוכניות שכאלה. ולכן משלי הסיבות האלה, גם היעדר יכולת פיזית וגם לוחות הזמנים, היה צורך לבצע את המעקף, כאשר הוא יפורק ביוני 2005. רשום פה אני זמני, אבל השאלה עד כמה הוא יהיה זמני. זמני? אני אומר, הם אומרים 2005, אני אומר שזה ייקח לנו עד 2006, בוודאות. מה תגובתך לסכנה של פיצוץ הצינור על ידי תאונה או פיגוע לאומני או ונדליסטי? לפי כל הערכות של המהנדסים והמומחים, הצינור קודם כל מוגן מבחינת תאונת דרכים. הצינור הוא צינור פלדה מחוזק, אי אפשר יהיה לפגוע בו באמצעים רגילים. מבחינת פיגוע לאומני, מרגע הפעלת הצינור, איגוד ערים דן יפעיל שמירה לאורך הצינור, לאורך כל צוואר הצינור, סיורים של אנשי שמירה, כדי לוודא שבאמת אין שום פגיעה בצינור. וונדליסטי? פגיעה של ונדליזם מבחינת פטיש וזה, זה לא ישפיע שום דבר על הצינור. הצינור הזה הוא חזק, גם שריפה. הדבר היחידי שיכול לגרום זה, זה פיצוץ ופיצוץ גדול. האיגוד ערים דן יפעיל את השומרים לאורך 24 שעות, כך שלא יהיה שום סיכוי שפצצה כזאת תתפוצץ. יתר על כן, המערכת קובעת שכאשר יש איזושהי ירידת לחץ בצינור, יש הזרמה, הפסקה של הזרמה מיידית. כלומר, הצינור מפסיק לפעול ולא מאפשר המשך הזרימה. ננקטו כל הצעדים על מנת למזער לאפס את הסיכוי שתהיה פגיעה. אנחנו מדברים על קץ הצינור שהוא פחות מקילומטר, זה אומר שכל 5 דקות עובר סיור במקום, זה תדירות מספיקה. תודה רבה ולהתראות.